בואו נדבר על ביטוח חובה. בשנים האחרונות המחיר פשוט טס לשמיים, ולכן לא מעט אנשים מוותרים על לעשות ביטוח חובה. איפה זה פוגש אתכם? בתאונות דרכים. תאונות דרכים יכולות להיות קלות ויכולות להיות גם קשות שלא נדע. צריך להבין שברגע שאנחנו לא מבוטחים בביטוח חובה, מדובר בתביעה נזיקית לכל דבר. זאת אומרת, יכולה להיות חלוקת אחריות לגבי קרות התאונה. זאת אומרת שזה פוגע בפיצוי שמגיע לכם בגין נזקי הגוף בצורה לפעמים דרמטית. ולכן, כשאנחנו שמים ככה על המאזניים כמה אלפי שקלים ברמה השנתית, לעומת אובדן של עשרות ולפעמים גם מאות אלפי שקלים בגלל חלוקת אחריות, ובנוסף לזה, אגב, כשאנחנו מתנהלים בתביעה נזיקית ללא ביטוח חובה, ומדובר בתביעת נזיקין, אנחנו גם צריכים להוציא מכספנו בתחילת ההליך לא מהכספים, זאת אומרת אלפי שקלים בעבור חוות דעת משפטית. אז בפעם הבאה, כשאתם מתלבטים אם לעשות ביטוח חובה או לא, תדעו שיש לזה משמעויות קריטיות לפיצוי שלכם.